טוב, אז בוקר טוב. באתי להיות אתכם פה היום בבוקר כדי לספר מהחוויות שלי ומהניסיון שלי. לנשים יש עוצמות מדהימות, ולכן הן רק צריכות לתת לעוצמה הזאת, לקחת אותה ולהשתמש בה כדי לעשות את כל מה שאתם חולמות. אנחנו פה רק בשביל לעשות לכם פו בגב, ושתרימו את היד ותגלו את הכנפיים המרהיבות שיש לכן. הקורס הזה בעצם כאילו נתן לי להקפיץ את הכל, לשדרג את כל הנכסים הדיגיטליים שיש לי. זה נותן אומץ. את רואה אנשים שעושות, את אומרת, רגע, מי יכולה? למה אני לא? מה היו האתגרים שעמדו בפנייך כאישה מול כל העולם הגברי הזה, שבתפקידים האלה, תפקידים בכירים, בבנק ובכלל? אי אפשר כמובן לשים בצד שעולם העסקים הוא יותר גברי מנשי, במיוחד ככל שעולים בדרגים. אני חושבת שיש שיפור. אנחנו רואים במהלך השנים שההתברגות של נשים היא יותר פשוטה ממה שהייתה פעם, או פחות קשה. בבנק לאומי 60% מהעובדים עובדות זה עובדות, 50% מנהלות. כלומר, מתוך המנהלים 50% הם נשים. אני 15 שנה פה בלאומי, מוקפת בהמון נשים. אני בחרתי בדרך שהיא לא בטוח הכי טובה, אבל זאת הדרך היחידה שמתאימה לי, שהייתי זמינה תמיד לילדים בעבודה ולעבודה עם הילדים. אף פעם לא שיחקתי פאזל בלי להציץ בטלפון, אבל אף פעם גם לא ניהלתי ישיבת הנהלה בלי להציץ בטלפון. הכי חשוב בשבילי שתיקחו מכאן כשאתם יוצאות, שלא תלכו למקום הזה של להגיד, לי זה קשה, לכן אני מרימה ידיים. זה תמיד קשה. אנחנו עושות דברים קשים. יש משפט כזה, שמאמצים אותו מאנגלית, שאומר, find the job you love and you will never have to work a single day. אז, וזה מה שאני מרגישה כשאני באה לפה כל בוקר.